שלום יוטיוב, זה לא סתם ולא אחר, זה יונייטד גיימר פייל, יונייטד גיימרס. אוקיי, בעיקרון יש כאן פקשנס, גוד PvP, קיד PvP, קריאיטיב, מוב ארנה, אבל המוב ארנה זה באמת מוב ארנה אחד המשקעים שראיתי בחיים. טוב, יאללה, בוא נתחיל. קיד PvP, גוד PvP, בוא נתחיל בפקשנס. נכון. אוקיי. זה כלום, יש קיטים. יש את שלושת הקיטים האלו שהשתמשתי מתי שניסיתי לעשות את הפרק הזה. אוקיי. יש את האיירון סוט, איירו בואו. יש את שלושת האלו שיש בהם זה אפקטיבי. ואתם יודעים, גרזן ועת חפירה. דיימונד סורד, זה שאתה מקבל קיט ניו. קיט לאב אייסי מקבלים מלון, סטייק, בד, אוקווד, פישינג רוד, דיימונד, TNT, באטל אוף צ'מפטינג, אובסידיאן, אנדר פרל וספיד פושן. אוקיי, ובקיט קיט דיילי אתה מקבל סוט של איירון, חייב איירון, פיקקס איירון, איירון אקס ו-64 אקס. טוב, בוא נשים חליפה. אוקיי. ויש את הסלש מוני. יש לי $1,000 כרגע. What the fuck? זה די מוזר. טוב, בוא נשמע את הכל. טוב, נו, יאללה, מהר. אל תדאגו שאתם שמים באנדר צ'סט. אל תדאגו. זה נשמר. אף אחד לא יכול לקחת. אוקיי. עכשיו בוא נלך ללובי. אחרי שסיימתי. עכשיו בוא נלך לגוד PvP. אכלתי גוד אפל. שניסיתי את זה. זה מה שאתה מקבל מגוד קיט גוד. אבל זה אתה יכול, קיט גוד אתה יכול להשתמש רק כאן. אתה מקבל חליפה שלמה עם Unbreaking Tree ו-Protection Ivy. אתה מקבל דיימונד סורד עם שרפנס V ו-Fire Capped, Aspect 2. אתה מקבל גם פיקקס, סיליק טאץ' ואפקטיבית V. לא הבנתי עדיין למה מקבלים את אוקיי, בוא נהיה קצת, נתרחק. This is pretty weird. What the fuck? מי נתקע כאן? מי יכול להתקע כאן בעצם? waiting box. טוב, אני מחכה. מה זה לחכות? אני ילד רע. מה זה לחכות? אני ילד רע. רגע, איך אני יוצא כאן? לול. במקרה מי שלא יודע מה זה לול, כי גם אני לא ידעתי. לול זה laugh on loud.
זה היה פרקור טוב, אבל... יאללה, בואו נבנה לעצמנו בייז. סלש. כמה אפשר להתרחק? אני רוצה כבר להגיע לווילדרנס. אחר כך כבר בקארן אינפקשן. בוא נעשה פרקור. What the fuck? לא. אז כן אפשר לעשות כאן survival. את זה אני לא יודעת. Oh my goodness. מי המשועמם שעשה את זה? ודבר ראשון הוא בונה יפה. יש לי סטייקים כן. בוא נשים את זה במקום החץ, שאני לא צריך. הדברים האלו לא גודלים, אתה יודע את זה, נכון? בוא נשבור. אני יכול לשבור כאן. וואו. יש. הגעתי לווילדרנס. אוקיי. בוא נתחיל לחפור למטה. יש לי סילק טאץ'. מקבל את האבנים ככה. Yeah, dig. טוב, בואו נתחיל לבנות את הבית שלנו כאן. טוב, דבר ראשון, כולכם שכאן, כולכם, שובו לי, מצאתי מערה. פה נמצא קצת רסוס. טוב, בואו נתרחק. איירון. הגוד קיט, אפשר להשתמש בו כל יומיים. אוקיי, עכשיו בואו נתרחק. טוב, אני אסיים את הבית הזה ויחזור אליכם. רגע! נעשה כאן סלש סט הום אבל לכם אפשר סרבר. רק יחפור את זה. אחר כך אני אעלה למעלה, רק עם גרזן, בלי השריון, בלי כלום. שעשינו את הדברים שלי. מנה. זה כאילו משהו מגניב. אוקיי. טוב, אז בוא נעשה סלש לא בי. נכון, ספאון. אתם יודעים, אני די מצונן, כזה אני מדבר חלש,
אוקיי. בוא... נלך לפרקור? כן. טוב, זה הפרקור. דרך אגב, לא הבאתי לכם את הסקין שלי. זה הסקין שלי. אוקיי. הפרקור הכי קל, לפי דעתי, זה. יופסי. תסתכלו, זו שיטה שמצאתי. נו! זה בנק שאני אוהב. טוב, בקיצור, זה הפרקור. היי, איך זה יכול להיות? עשיתי שיפט. טוב, זה יכול להיות. מה למה? זה לפעמים רע הבאג הזה. אוי. טוב, בקיצור, בוא נלך טוב. אוקיי. לא. רגע. כן, לא. בי. סלש ספאון. ואז סלש לובי. 3, 2, 1. לובי. לא, עדיין לא עובד. אני צריך חאב. רגע, לא הראיתי לכם את הקיט PvP. ואת הקריאטיב. הקריאטיב משמע לא עובד מהיום. טוב, הקריאטיב אני אראה לכם. לא אראה לכם. איפה הגעתי? גם הפרקור עכשיו נסגר. זה קיט PvP. טוב, בוא נעשה את זה מהר. ושב. אוקיי. אינפקשנס, מה לא הראיתי לכם? מיני גיימס. כמו ברנה. לא נשאר לי הרבה זמן, אז אני עושה את זה מהר. רואים? בעיקרון זה סתם יש FK, שאני מבין למה הוא משחק, למה הוא בכלל שם. הוא שם כבר 3 ימים. אוקיי, זה מוב ארנה, משהו קטלני. יש כאן כל כך הרבה קומנט בלוק, שאני מתפלח הולך. טוב, יש כאן פרקור, בשביל להעביר את הזמן, אתם יודעים, בזמן ההמתנה. וכפי שאתם רואים זה פרקור קל. טוב, נעשה סלש. לא. בי. אוקיי. אז זה בערך הכל, חברים. רגע, אני רק רוצה להראות לכם את הכניסה של הסקייבלוק. וזה הסקייבלוק. אוקיי. אוקיי. תראו. שם זה שופ. כאן כל הפקודות, איסלנד רד סטארט, איסלנד רד אינבייט, איסלנד קיק, איילנד קריאייט, קומנט, אוקיי. PvP אנבל? או פאק. זה חדש. שיט. בוא נשרף. בוא נעשה את זה מהר. אתה לא יכול לשרף את הטווין שלו. אוקיי. בוא נעשה סלש לובי. אז כאן אני אומר